Haggadah chez Pessah, qui douche du soir de Pessah en semaine. אלה מועדי אדוני מקראי קודש, אשר תקראו אותם במועדם, סברי מרנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון וקידשנו במצוותיו, ותיתן לנו עמונה אלוהינו באהבה, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, את יום חג המצות הזה, את יום טוב מקרא קודש הזה, זמן חירותנו באהבה מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, מועדי קודשך בשמחה ובששון הנחלתנו, ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים. Samedi soir, on ajoute ça. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. On s'assoit et on boit accoudé sur le côté gauche. Le vendredi soir, on ajoute ça, et le samedi soir, on ajoute ce passage. Urhat, on se lave les mains sans prononcer de bénédiction. Karpas, on trempe un morceau de céleri dans de l'eau salée ou du vinaigre, et avant de consommer sans s'accouder, on récite la bénédiction suivante. Baruch ata Amonai, Eloheinu melech ha'olam, boré peri ha'adama. Yahatz, le maître de maison partage la matzah intermédiaire en deux portions. Une moitié est remise entre les deux autres matzot, tandis que la demi-matzah réservée à la ficomène est cachée jusqu'à la fin du repas. Certains ajoutent en langue arabe le passage suivant. هكذا قسم الله البحر على 12 طريق حين خرجوا جدودنا من مصر على يد سيدنا ونبينا موسى بن عمران عليه السلام والرضا حين فكهم وجابهم من الخدمة الصعيبة الحرية. هكذا يفك إسرائيل من هذا الجالوت ونمر آمين. Makid. Selon la coutume, l'un des assistants soulève le plateau et le fait passer au-dessus de la tête des convives, et tous chantent en chœur la formule suivante 3 fois. Bibilu yatzanu mi mitzrayim halahma'an ya bene hurin. Bibilu yatzanu mi mitzrayim leshana habba'a
הלחם עניה בני חורין. אתמול היינו עבדים, היום בני חורין, היום כאן. לשנה הבאה בארעד ישראל בני חורין. הלחמה עניה די אכלו אבהתנה בארעד מצרים. כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח. השטח לשנה הבאה בארעד ישראל. השטח עבדי לשנה הבאה בארעד ישראל בני חורין. On remplit le second verre et le plus jeune des assistants pose les 4 questions suivantes. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, שבכל הלילות אין אנו מטפלים אפילו פעם אחת. והלילה הזה שתי פעמים, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ או מצה. והלילה הזה כולו מצה. שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות. והלילה הזה מרור. שבכל הלילות אנו אוכלים ושותים בין יושבים ובין מסובים. והלילה הזה כולנו מסובים. עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, עדיין אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים הרי זה משובח. מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון, שהיו מסובים בבני ברק, והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זומא שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. וחכמים אומרים ימי חייך העולם הזה,
כל ימי חייך להביא לימות המשיח. ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אחד חכם ואחד רשע ואחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול. חכם מה הוא אומר, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם, ואף אתה אמור לו כהלכות הפסח, אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. רשע מה הוא אומר, מה העבודה הזאת לכם ולא לו, ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל כפר בעיקר, ואף אתה הקהה את שיניו ואמור לו, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, לי ולא לו. אילו היה שם לא היה נגאל. תם מה הוא אומר, מה זאת, ואמרת אליו בחוזק יד, הוציאנו אדוני ממצרים, מבית עבדים, ושאינו יודע לשאול את פתח לו, שנאמר והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. יכול מראש חודש תלמוד לומר ביום ההוא, ביום ההוא יכול מבעוד יום תלמוד לומר, בעבור זה לא אמרתי אלא בשעה שמצאו מרור מונחים לפניך. מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, שנאמר ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל בעבר הנהר, ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים, ואקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר, ואולך אותו בכל ארץ כנען, וארבה את זרעו, ויתן לו את יצחק, ויתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ואתן לעשיו את הר שעיר לרשת אותו, ויעקב ובניו ירדו מצרים, ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא מחשב את הקץ לעשות כמו שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, שנאמר ויאמר לאברהם ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו,
והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. צא ולמד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו, שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, ולבן ביקש לעקור את הכל, שנאמר ארמי עובד אבי, וירד מצרימה ויגור שם במתי מעט. ויהי שם לגוי גדול עצום ורב, וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור, ויגור שם, מלמד שלא ירד יעקב אבינו להשתקע במצרים, אלא לגור שם, שנאמר ויאמרו אל פרעה לגור בארץ בנו, כי אין מרעה לצאן אשר לעבדיך, כי כבד הרעב בארץ כנען, ועתה ישבו עבדיך בארץ גושן במתי מעט, כמו שנאמר ב70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, ועתה שמך אדוני אלוהיך ככוכבי השמיים לרוב. ויהי שם לגוי גדול, מלמד שהיו ישראל מצוינים שם, עצום, כמו שנאמר ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם, ורב כמו שנאמר רבבה כצמח השדה נתתיך, ותרבי ותגדלי ותבואי בעדי עדיים, שדיים נכונו ושערך צמח, ואת ערום ועריה, וירעו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. וירעו אותנו המצרים, כמו שנאמר הבה נתחכם הלא פן ירבה, והיה כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. ויענונו כמו שנאמר וישימו עליו שרי מיסים, למען ענותו בסבלותם, ויבן ערי מסכנות לפרעה, את פתאום ואת רעמסס. ויתנו עלינו עבודה קשה, כמו שנאמר ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, כמו שנאמר ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו ותעל שבעת עמל האלוהים מן העבודה. וישמע אדוני את קולנו, כמו שנאמר וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. וירא את עוניינו, זו פרישות דרך ארץ, כמו שנאמר וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים ואת עמל
ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד, היאורה תשליכוהו. וכל הבת תחיון. ואת לחצנו זה הדחק, כמו שנאמר, וגם ראיתי את הלחץ, אשר מצרים לוחצים אותם. ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול ובאותות ובמופתים. ויוציאנו אדוני ממצרים לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, שנאמר, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים אני אדוני. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, אני ולא מלאך, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, אני ולא שרף, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני ולא שליח, אני אדוני. אני הוא ולא אחר. ביד חזקה זו הדבר, כמו שנאמר, הנה יד אדוני הויה, במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצאן. דבר כבד מאוד, ובזרוע נטויה זו החרב, כמו שנאמר, וחרבו שלופה בידו, נטויה על ירושלים, ובמורא גדול זו גילוי שכינה, כמו שנאמר, או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, במסור, באותות ובמופתים, ובמלחמה וביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובמוראים גדולים, ככל אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעיניך. ובאותות זה המטה, כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידיך, אשר תעשה בו את האותות. ובמופתים זה הדם, כמו שנאמר, ונתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן. דבר אחר ביד חזקה שתיים, ובזרוע נטויה שתיים, ובמורא גדול שתיים, ובאותות שתיים, ומופתים שתיים. Avant de réciter ce passage des 10 plaies, on remplit un verre avec moitié eau et moitié vin, et à chaque fois que l'on dit une plaie, on verse de ce verre dans une bassine. Et après les 10 plaies,
on verse cette bassine dans le l'évier et on se lave les mains. אלו 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ואלו הן Dame, on verse, צפרדע, on verse, כינים, on verse, ערוב, on verse, דבר, etc. Barad, on verse. הרבה, חושך, מכת בכורות. Quand on dit Makat Vechorot, on verse le tout. היה נותן בהם סימנים. דצח עדש באחיו. רבי יוסי הגלילי אומר, מניין אתה אומר, שלקו המצרים במצרים 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות. במצרים מה הוא אומר? ויאמרו החרטומים אל פרעה, אצבע אלוהים היא. ועל הים מה הוא אומר? וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני ויאמינו אדוני ובמשה עבדו. כמה לקו באצבע 10 מכות, אמור מעתה במצרים לקו 10 מכות. ועל הים לקו 50 מכות. רבי אליעזר אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים הייתה של 4 מכות, שנאמר, ישלח בם חרון אפו עברה וזעם, וצרה משלחת מלאכי רעים, עברה אחת וזעם 2 וצרה 3, משלחת מלאכי רעים 4. אמור מעתה במצרים לקו 40 מכות. ועל הים לקו 200 מכות. רבי עקיבא אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים הייתה של 5 מכות, שנאמר, ישלח בם חרון אפו עברה וזעם, וצרה משלחת מלאכי רעים, חרון אפו 1, עברה 2 וזעם 3, וצרה 4, משלחת מלאכי רעים 5. אמור מעתה במצרים לקו 50 מכות, ועל הים לקו 50 ו200 מכות. כמה מעלות טובות למקום עלינו, אילו הוציאנו ממצרים, ולא עשה בהם שפטים. דיינו. אילו עשה בהם שפטים, ולא עשה באלוהיהם. דיינו. אילו עשה באלוהיהם, ולא הרג בכוריהם. דיינו. אילו הרג בכוריהם, ולא נתן לנו את ממונם. דיינו. אילו נתן לנו את ממונם, ולא קרע לנו את הים. דיינו. אילו קרע לנו את הים, ולא העבירנו בתוכו בחרבה. דיינו. אילו העבירנו בתוכו בחרבה, ולא שיקע צרינו בתוכו. דיינו. אילו שיקע צרינו בתוכו, ולא סיפק צורכנו במדבר 40 שנה. דיינו.
אילו סיפק צורכנו במדבר 40 שנה, ולא האכיל לנו את המן. דיינו. אילו האכיל לנו את המן, ולא נתן לנו את השבת. דיינו. אילו נתן לנו את השבת, ולא קרבנו לפני הר סיני. דיינו. אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה. דיינו. אילו נתן לנו את התורה, ולא הכניסנו לארץ ישראל. דיינו. אילו הכניסנו לארץ ישראל, ולא בנה לנו את בית המקדש. דיינו. על אחת כמה וכמה, טובה כפולה ומכופלת למקום עלינו, הוציאנו ממצרים, עשה בהם שפטים, עשה באלוהיהם, הרג בכוריהם, נתן לנו את ממונם, קרע לנו את הים, העבירנו בתוכו בחרבה, שיקע צרינו בתוכו, סיפק צורכנו במדבר 40 שנה, האכילנו את המן, נתן לנו את השבת, קרבנו לפני הר סיני, נתן לנו את התורה, הכניסנו לארץ ישראל, ובנה לנו את בית הבחירה. לכפר על כל עוונותינו. רבן גמליאל היה אומר, כל מי שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו, ואלו הן פסח, מצה ומרור. פסח שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש קיים, על שום מה? על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים, שנאמר, ואמרתם זבח פסח הוא לאדוני, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנוקפו את מצרים, ואת בתינו הציל. ויקוד העם וישתחוו. מצה זו שאנו אוכלים על שום מה? על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וגאלה מיד, שנאמר, ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים, ולא יכלו להתמהמה. וגם צידה לא עשו להם. מרור זה שאנו אוכלים על שום מה? על שום שמררו המצריים את חיי אבותינו במצרים, שנאמר, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, וכל עבודה בשדה, את כל עבודתם. אשר עבדו בהם בפרך. בכל דור ודור חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, שלא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאל עמהם, שנאמר, ואותנו הוציא משם למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו.
לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, לעלה ולקלס, למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלו, הוציאנו מעבדות לחירות ומשעבוד לגאולה ומיגון לשמחה ומאבל ליום טוב ומאפלה לאור גדול, ונאמר לפניו הללויה, הללויה, הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, ממזרח שמש עד מבואו, נהולל שם אדוני, רם על כל גויים אדוני, על השמיים כבודו, מי כאדוני אלוהינו, המגביהי לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ, מקימי מעפר דל, מאשפות ירים אביון, להושיבי עם נדיבים, עם נדיבי עמו, מושיבי עקרת הבית, הם הבנים שמחה, הללויה, בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב בעם לועז, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו, הים רעב וינוס, הירדן ייסוב לאחור, ההרים רקדו כאלים, גבעות כבני צאן, מלך הים כי תנוס, הירדן תיסוב לאחור, ההרים תרקדו כאלים, גבעות כבני צאן, מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוה יעקב, ההופכי הצור אגם מים, חלמיש למעיין ומים. On prend le deuxième verre de vin sur la main droite et on récite ce dernier passage de la première partie de la Haggadah. Baruch ata Amonai Eloheinu melech ha'olam asher ge'alanu ve'ga'al et avotenu mimitzrayim והגיענו הלילה הזה לאכול בו מצה ומרור, כן עמוני אלוהינו ואלוהי אבותינו יגיענו למועדים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום, שמחים בבניין עירך וששים בעבודתך, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים אשר יגיע דמם על קיר מזבחך לרצון, ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל פדות נפשנו. ברוך אתה אדוני גאל Israël. Et on boit la plupart du verre accoudé sur le côté gauche. On ne fait pas Boré Pere Geffen, les séfarades, parce qu'on l'a fait pendant le Kiddush. Les Ashkénazes, ils font Boré Pere Geffen. Rohtza. On se lave les mains avant le repas et on récite la bénédiction suivante. Baruch ata Amonai, Eloheinu melech ha'olam, asher kiddeshanu bemitzvotav, vetzivanu al netilat yadayim. Motzi matzah. Le maître de maison prend les 3 matzot, la moitié entre les 2 matzot
complète et récite la bénédiction. Baruch ata Amonai, Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Il repose la matzah inférieure et récite Baruch ata Amonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddeshanu bemitzvotav, vetzivanu al achilat matzah. Il coupe un morceau des deux matzot et les consomme accoudés. Ainsi, il procédera pour chacun des convives. Pour s'acquitter de la mitzvah, il faut consommer minimum 30 grammes. Maror, on prend des herbes amères que l'on trempe dans le haroset, on récite la bénédiction et on consomme non accoudé. Baruch ata Amonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddeshanu bemitzvotav, vetzivanu al achilat maror. Korech, on prend un morceau de la matzah inférieure et de la laitue, on trempe le tout dans le haroset, on récite le texte suivant et on consomme accoudé. Zecher lamikdash, beyamenu yehuddash, kehilel hazaken, shehaya korchan veochlan bevat achat, lekayem ma sheneemar al matzot umrorim yochluhu. Shulchan orech, on sert le repas que l'on consommera dans une atmosphère d'allégresse et de sainteté qui doit régner durant toute la soirée, car la table, le shulchan, est à l'image de l'autel, le misbéach qui existait autrefois dans le temple chez Ibbané Bimhera. Tsafoun, le maître de maison, prend la demi-matzah mise de côté pour la ficomène et la distribue aux convives. Elle sera consommée accoudée après avoir dit le passage suivant. Zecher le korban pesach hane'echal al hasova. Barech, on remplit la troisième coupe de vin et on récite le Birkat Hamazon. Faut faire le zimoun. Ata Amonai, Eloheinu melech haolam, hazan otanu ve'et haolam kullo betuvo, behen behesed berevach uvrachamim. Hu noten lechem lechol basar, ki le'olam hasdo. ובטובו הגדול תמיד לא חסר לנו ואל יחסר לנו מזון תמיד לעולם ועד כי הוא זן ומפרנס לכל ושולחנו ערוך לכל והתקין מחיה ומזון לכל בריותיו אשר ברא ברחמיו וברוב חסדיו, כאמור פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, ברוך אתה אמוני, הזן ברחמיו את הכל. נודה לך אמוני אלוהינו, על שהנחלת לאבותינו, ארץ חמדה טובה ורחבה, ברית ותורה חיים ומזון, על שהוצאתנו מארץ מצרים, ובדיתנו מבית עבדים, ועל בריתך שחתמת בבשרנו,
ועל תורתך שלימדתנו, ועל חוקי רצונך שהודעתנו, ועל חיים ומזון שאתה זן ומפרנס אותנו, ועל הכל אמוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים את שמך, כאמור, ואכלת ושבעת וברכת את אמוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. ברוך אתה אמוני על הארץ ועל המזון. רחם אמוני אלוהינו עלינו ועל ישראל עמך, ועל ירושלים עירך, ועל הר ציון משכן כבודך, ועל היכלך, ועל מעונך, ועל דבירך, ועל הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. אבינו, רענו, זוננו, פרנסנו, כלכלנו, הרוויחנו, הרווח לנו, מהרה מכל צרותינו. ונא אל תצריכנו אמוני אלוהינו לידי מתנות בשר ודם, ולא לידי הלוואתם, אלא לידך המלאה והרחבה, העשירה והפתוחה, שלא נבוש בעולם הזה, ולא נתקלם לעולם הבא, ומלכות בית דוד משיחך תחזירנה למקומה במהרה בימינו. Si cela tombe un vendredi soir, on ajoute ce passage. Retse veha halitzenu amonai Elohenu bemitzvotecha ובמצוות יום השביעי, השבת הגדול והקדוש הזה. כי יום גדול וקדוש הוא מלפניך, נשבות בו וננוח בו באהבה כמצוות חוקי רצונך. ואל תהי צרה ויגון ביום מנוחתנו, והראינו בנחמת ציון במהרה בימינו, כי אתה הוא בעל הנחמות. ואף על פי שאכלנו ושתינו חורבן ביתך הגדול והקדוש לא שכחנו. אל תשכחנו לנצח ואל תזנחנו לעד, כי אין מלך גדול וקדוש אתה, אלוהינו ואלוהי אבותינו, יעלה ויבוא, יגיע ייראה וירצה, יישמע ייפקד וייזכר זיכרוננו וזיכרון אבותינו, זיכרון ירושלים עירך, וזיכרון משיח בן דוד עבדך, וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך לפלטה לטובה, לחן ולחסד ורחמים. ביום חג המצות הזה, ביום טוב מקרא קודש הזה, לרחם בו עלינו ולהושיענו. זוכרנו אמוני אלוהינו בו לטובה, ופוקדנו בו לברכה, והושיענו בו לחיים טובים, בדבר ישועה ורחמים. חוס וחוננו, וחמול ורחם עלינו, והושיענו, כי אליך עינינו, כי אין מלך חנון ורחום אתה. ותבנה ירושלים עירך במהרה בימינו. ברוך אתה אמוני, בונה ברחמיו ירושלים, אמן. ברוך אתה אמוני, אלוהינו מלך העולם, לעד האל אבינו מלכנו אדירנו, בוראנו גואלנו, קדושנו קדוש יעקב, רוענו רועה ישראל, המלך הטוב והמטיב לכל, שבכל יום ויום הוא היטיב לנו, הוא מטיב לנו, הוא יטיב לנו, הוא גמל לנו,
הוא גומלנו, הוא יגמלנו, לעד, חן וחסד ורחמים, ורווח והצלה, וכל טוב. הרחמן, הוא ישתבח על כיסא כבודו. הרחמן, הוא ישתבח בשמיים ובארץ. הרחמן, הוא ישתבח בנו לדור דורים. הרחמן, הוא קרן לעמו ירים. הרחמן, הוא יתפאר בנו לנצח נצחים. הרחמן, הוא יפרנסנו בכבוד ולא בביזוי, בהיתר ולא באיסור, בנחת ולא בצער, ברווח ולא בצמצום. הרחמן, הוא ייתן שלום בינינו. הרחמן, הוא ישלח ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשה ידינו. הרחמן, הוא יצליח את דרכנו. הרחמן, הוא ישבור עול גלות מהרה מעל צווארנו. הרחמן, הוא יוליכנו מהרה קוממיות לארצנו. הרחמן, הוא ירפאנו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. הרחמן, הוא יפתח לנו את ידו הרחבה. הרחמן, הוא יברך כל אחד ואחד ממנו בשמו הגדול, כמו שנתברכו אבותינו אברהם, יצחק ויעקב בכל מכל כל. כן יברך אותנו יחד ברכה שלמה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. הרחמן, הוא יפרוס עלינו סוכת שלמה. Si ça tombe un Shabbat, on ajoute ce Harahaman. Harahaman, הוא ינחילנו עולם שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. הרחמן, הוא יגיענו למועדים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום. הרחמן, הוא ינחילנו ליום שכולו יום טוב. הרחמן, הוא ייטע תורתו ואהבתו בליבנו, ותהיה יראתו על פנינו לבלתי נחתה, ויהיו כל מעשינו לשם שמיים. Bénédiction de l'invité à son hôte. הרחמן, הוא יברך את השולחן הזה שאכלנו עליו, ויסדר בו כל מעדני עולם, ויהיה כשולחנו של אברהם אבינו. כל רעב ממנו יאכל, וכל צמא ממנו ישתה, ואל יחסר ממנו כל טוב לעד ולעולמי עולמים. הרחמן, הוא יברך בעל הבית הזה ובעלת הבית הזאת, הוא ובניו ואשתו וכל אשר לו, בבנים שיחיו ובנכסים שירבו. ברך עמוני חילו ופועל ידיו תרצה, ויהיו נכסיו ונכסינו מוצלחים וקרובים לעיר, ואל יזדקק לפניו ולא לפנינו שום דבר חטא והרהור עוון. שש ושמח כל הימים בעושר וכבוד מעתה ועד עולם. הרחמן, הוא יחיינו ויזכנו ויקרבנו לימות המשיח ולבניין בית המקדש ולחיי העולם הבא, מגדול ישועות מלכו, ועושה חסד למשיחו, לדוד ולזרעו עד עולם. כפירים רשו ורעבו, ודורשי עמוני לא יחסרו כל טוב. נער הייתי, גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לכם. כל היום חונן ומלווה וזרעו לברכה.
מה שאכלנו יהיה לשובעה, ומה ששתינו יהיה לרפואה, ומה שהותרנו יהיה לברכה. כדכתיב ויתן לפניהם ויאכלו ויותירו כדבר אמוני. ברוכים אתם למוני עושה שמיים וארץ. ברוך הגבר אשר יפתח במוני, והיה אמוני מיפתחו. אמוני עוז לעמו ייתן, אמוני יברך את עמו בשלום. כי השביע נפש שוקקה, ונפש רעבה מילא טוב. הודו למוני כי טוב, כי לעולם חסדו. עושה שלום במרומיו, וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמרו אמן. Après le Birkat Hamazon, on boit la troisième coupe après avoir prononcé la bénédiction suivante. Savri Maranan, Baruch Ata Amonai, Eloheinu Melech Ha'olam, Boré Peri Hagefen. Et on boit la majorité du verre accoudé sur le côté gauche. Hallel, on remplit la quatrième coupe de vin. On ouvre la porte et on remplit aussi la coupe de Eliyahu Hanavi et on récite. שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו כי אכל את יעקב ואת נווהו השמו. לא לנו אדוני לא לנו כי לשמך תן כבוד על חסדך על אמיתך. למה יאמרו הגויים עיינה אלוהיהם ואלוהינו בשמיים. כל אשר חפץ עשה עצה בהם כסף וזהב מעשה ידי אדם פלהם ולא ידברו עיניים להם ולא יראו אוזניים להם ולא ישמעו אף להם ולא יריחון ידיהם ולא ימישון רגליהם ולא יהלכו לא יהגו בגרונם כמוהם יהיו עושיהם כל אשר בוטח בהם. ישראל בטח באדוני עזרם ומגינם הוא. בית אהרון ביטחו באדוני עזרם ומגינם הוא. יראי אדוני ביטחו באדוני עזרם ומגינם הוא. אדוני זכרנו יברך יברך את בית ישראל יברך את בית אהרון יברך יראי אדוני הקטנים עם הגדולים. יוסף אדוני עליכם עליכם ועל בניכם. ברוכים אתם לאדוני עושה שמיים וארץ. השמיים שמיים לאדוני והארץ נתן לבני אדם. לא המתים יהללויה ולא כל יורדי דומה. ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם הללויה. אהבתי כי ישמע אדוני את קולי תחנוני כי היטה אוזנו לי
ובימי אקרא, עפפוני חבלי מוות, ומצרי שאול מצאוני, צרה ויגון אמצא, ובשם אדוני אקרא, אנא אדוני מלאתה נפשי, חנון אדוני וצדיק, ואלוהינו מרחם, שומר פתאים אדוני, דלותי ולי יהושיע, שובי נפשי למנוחייכי, כי אדוני גמל עלייכי, כי חילצת נפשי ממוות, את עיני מן דמעה, את רגלי מדחי, את הלך לפני אדוני, בארצות החיים, האמנתי כי אדבר, אני עניתי מאוד, אני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב, מה אשיב לאדוני, כל תגמולו היא עלי, כוס ישועות אשא, ובשם אדוני אקרא, ודערי לאדוני אשלם, מגדנה לכל עמו, יקר בעיני אדוני, המבטא לחסידיו, ענה אדוני כי אני עבדך, אני עבדך בן אמתך, פיתחת למוסרי, לך אזבח זבח תודה, ובשם אדוני אקרא, נדרי לאדוני אשלם, מגדנה לכל עמו, בחצרות בית אדוני, בתוכך ירושלים, הללויה, הללו את אדוני כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו, ואמת אדוני לעולם, הללויה, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, יאמר נא ישראל, כי לעולם חסדו, יאמרו נא בית אהרון, כי לעולם חסדו, יאמרו נא יראה אדוני, כי לעולם חסדו. מן המצר קראתיה, ענני במרחביה, אדוני לי לא אירא, מה יעשה לי אדם, אדוני לי בעוזרי, ואני אראה בשונאי, טוב לחסות באדוני, מבטוח באדם, טוב לחסות באדוני, מבטוח בנדיבים, כל גויים סבבוני, בשם אדוני כי עמילם, סבוני גם סבבוני, בשם אדוני כי עמילם, סבוני כדבורים דועכו כאש קוצים, בשם אדוני כי עמילם, דחו דחיתני לנפול, ואדוני עזרני, עוזי וזמרתיה, ויהי לי לישועה, כל רינה וישועה, באהולי צדיקים, ימין אדוני עושה חיל, ימין אדוני רוממה, ימין אדוני עושה חיל, לא אמות כי אחיה, ואספר מעשיה, יסור יסרניה, ולמוות לא נתנני, פיתחו לי שערי צדק, אבו בם אודיה, זה השער לאדוני, צדיקים יבואו בו, עודך כי עניתני, ותהי לי לישועה, אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה, מאת אדוני הייתה זאת, היא נפלט בעינינו, זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו, אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה. ברוך הבא בשם אדוני, ברכנוכם מבית אדוני, אל אדוני ויאר לנו, יסרו חג בעבותים, עד קרנות המזבח, אלי אתה ועודקה,
אלוהי ארוממך, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה, כי לעולם חסדו. לרוקע הארץ על המים, כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו. את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו. את הירח וכוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו. למכה מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכם, כי לעולם חסדו. ביד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו. והעביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו. וניער פרעה וחילו בים סוף, כי לעולם חסדו. למוליך עמו במדבר, כי לעולם חסדו. למכה מלכים גדולים, כי לעולם חסדו. ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו. לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו. ולעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו. ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו. נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו מצרנו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. נשמת כל חי תברך את שמך, אדוני אלוהינו. ורוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך. מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם אתה אל, ומבעל עדיך אין לנו מלך גואל ומושיע. פודה ומציל ועונה ומרחם בכל עת צרה וצוקה. אין לנו מלך עוזר וסומך אלא אתה, אלוהי הראשונים והאחרונים. אלוה כל בריות, אדון כל תולדות. המהולל בכל התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובריותיו ברחמים. ואדוני אלוהים אמת, ער לא ינום ולא יישן. המעורר ישנים והמקיץ נרדמים, מחיה מתים ורופא חולים, פוקח עברים וזוקף כפופים, המסיח אילמים והמפענע נעלמים. ולך לבדך אנחנו מודים, ואילו פינו מלא שירה חיים, ולשוננו רינה כהמון גליו, ושפתותינו שבח כמרחבי רקיע, ועינינו מאירות כשמש וכירח, וידינו פרוסות כנשרי שמיים, ורגלינו קלות כאיילות. אין אנחנו מספיקים להודות לך אדוני אלוהינו, ולברך את שמך מלכנו על אחת מאלף אלפי אלפים, ורוב ריבי רבבות פעמים הטובות. ניסים ונפלאות שעשית עמנו ועם אבותינו, מלפנים ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו, מבית עבדים פדיתנו, ברעב זנתנו, בשבע קלקלתנו, בחרב הצלתנו, ומתבר מילתתנו, מחוליים רעים ורבים דיליתנו. עד הנה עזרנו רחמך ולא עזבנו חסדיך. על כן איברים שפילגת בנו, ורוח ונשמה שנפחת באפינו ולשון אשר שמת בפינו, הן הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו את שמך מלכנו תמיד. כי כל פלך יודע
וכל לשון לך תשבח, וכל עין לך תצפה, וכל ברך לך תכרע, וכל קומה לבניך תשתחווה, והלבבות יראוך, והקרב והכליות תזמרו לשמך כדבר שנאמר, כל עצמותיי תאמרנה אדוני מי כמוך, מצהיר עני מחזק ממנו, ועני ואביון מגוזלו, שבת עני מתה תשמע, צעקת הדל תקשיב ותושיע, וכתוב רננו צדיקים באדוני, לישרים נבע תהילה, בפי ישרים תתרומם, ובשפתי צדיקים תתברך, ובלשון חסידים תתקדש, ובקרב קדושים תתהלל, במקהלות רבבות עמך בית ישראל, שכן חובת כל היצורים לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר ולנצח על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך, ובכן השתבח שמך לעד מלכנו, האל המלך הגדול והקדוש, בשמיים ובארץ כי לך נאה, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, לעולם ועד שיר ושבחה, הלל וזמרה עוז וממשלה, נצח גדולה, גבורה תהילה ותפארת קדושה ומלכות, ברכות והודאות לשמך הגדול והקדוש ומעולם ועד עולם אתה אל. יהללוך עמוני אלוהינו כל מעשיך, וחסידיך וצדיקים עושה רצונך, ועמך בית ישראל כולם ברינה יודו ויברכו וישבחו ויפארו את שם כבודך, כי לך טוב להודות ושמך נעים לזמר, ומעולם ועד עולם אתה אל. ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות. Amen. La quatrième coupe de vin, puis on récite la bracha aharona, la bénédiction suivante. Baruch ata Amonai, Eloheinu melech haolam, al hagefen ve'al peri hagefen, ve'al tenuvat hassadeh, ve'al eretz hemda tova urhava, שרצית והנחלת לאבותינו לאכול מפריה ולשבוע מטובה. רחם אדוני אלוהינו עלינו ועל ישראל עמך, ועל ירושלים עירך, ועל הר ציון משכן כבודך, ועל מזבחך, ועל היכלך, ובני ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו, והעלנו לתוכה, ושמחנו בבניינה, ונברכך עליה בקדושה ובטהרה. רצה והחליצנו ביום השבת הזה, סיסתום בשבת, ושמחנו ביום חג המצות הזה, ביום טוב מקרא קודש הזה, כי אתה טוב ומטיב לכל, ונודה לך אדוני אלוהינו על הארץ ועל פרי הגפן. ברוך אתה אדוני על הארץ ועל פרי הגפן. Dernière partie de la Haggadah, Nirtza, des chants pour la conclusion de la lecture de la Haggadah.
Hadgadia. Hadgadia, Hadgadia, des avin abba bitrezouze, ve'ata shunra, ve'achla legadia, des avin abba bitrezouze, Hadgadia, Hadgadia, des avin abba bitrezouze, ve'ata kalba, ve'nashach leshunra, ve'achla legadia, des avin abba bitrezouze, Hadgadia, Hadgadia, des avin abba bitrezouze, ve'ata hutra, ve'hika lechalba, de'nashach leshunra, de'achla legadia, Zavin Abba bitrezouze, Hadgadia, Hadgadia, Dezavin Abba bitrezouze, ve'ata nora, ve'saraf lehutra, de'ika lechalba, de'nashach leshunra, de'achla legadia, Dezavin Abba bitrezouze, Hadgadia, Hadgadia, Dezavin Abba bitrezouze, ve'ata maya, ve'chaba lenura, desaraf lehutra, de'ika lechalba, de'nashach leshunra, de'achla legadia, Dezavin Abba bitrezouze, Hadgadia, Hadgadia, Dezavin Abba bitrezouze, ve'ata Torah, ve'shata lemaya, de'chaba lenura, de'saraf lehutra, de'ika lechalba, de'nashach leshunra, de'achla legadia, Dezavin Abba bitrezouze, Hadgadia, Hadgadia, Dezavin Abba bitrezouze, ve'ata hashochet, ve'shachat letorah, de'shata lemaya, de'chaba lenura, de'saraf lehutra, de'ika lechalba, de'nashach leshunra, de'achla legadia, Dezavin Abba bitrezouze, Hadgadia, Hadgadia, Dezavin Abba bitrezouze, ve'ata malach hamavet, ve'shachat leshochet, de'shachat letorah, de'shata lemaya, de'chaba lenura, de'saraf lehutra, de'ika lechalba, de'nashach leshunra, de'achla legadia, Dezavin Abba bitrezouze, Hadgadia. Hadgadia, Hadgadia, des avin abba bitrezouze, Ve'ata kadosh baruch hu, ve'shachat lemalach hamavet, de'shachat leshochet, de'shachat letorah, de'shata lemaya, de'chaba lenura, de'saraf lehutra, de'ika lechalba, de'nashach leshunra, de'achla legadia, Dezavin Abba bitrezouze, Hadgadia, Hadgadia, Dezavin Abba bitrezouze. le chant de Ehad Miyodea. Ehad Miyodea, Ehad Ani Yodea, Ehad Elohenu, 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 שבשמיים ובארץ, שנעים מי יודע, שנעים אני יודע. שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שלושה מי
שלושה אני יודע. שלושה אבות שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, ארבעה מי יודע. אני יודע, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, חמישה אני יודע. חמישה אני יודע. חמישה. חומשי תורה, ארבעה. אמהות, שלושה. אבות, לוחות הברית. אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שישה. מי יודע. שישה אני יודע. שישה. סדרי משנה, חמישה. חומשי תורה, ארבעה. אמהות, שלושה. אבות, שני לוחות. הברית. אחד. אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שבעה מי יודע. שבעה אני יודע. שבעה. ימי שבתא, שישה. סדרי משנה, חמישה. חומשי תורה, ארבעה. אמהות, שלושה. אבות, שני לוחות. לוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שמונה מי יודע. שמונה אני יודע. שמונה. ימי מילה, שבעה. ימי שבתא, שישה. סדרי משנה, חמישה. חומשי תורה, ארבעה. אמהות, שלושה. אבות. שני לוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. תשעה מי יודע. תשעה אני יודע. תשעה. ירחי לידה, ימי מילה, ימי שבתא, סדרי משנה, חומשי תורה, אמהות, שלושה. אבות, שני לוחות. לוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. עשרה מי יודע. עשרה אני יודע. עשרה. דבריה, תשעה. ירחי לידה, ימי מילה, שבעה. ימי שבתא, סדרי משנה, חמישה. חומשי תורה, ארבעה. אמהות, שלושה. אבות. שני לוחות הברית. אחד אלוהינו, אחד אלוהינו. אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 11 מי יודע. 11 אני יודע. 11. כוכביה, עשרה. דבריה, תשעה. ירחי לידה. שמונה, מילה. שבעה ימי שבתא. שישה. סדרי משנה. חמישה. חומשי תורה, ארבעה. אמהות. שלושה אבות. שני לוחות הברית. אחד אלוהינו. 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 שבשמיים ובארץ. 10 12 מי יודע. 12 אני יודע. 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 שני לוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 13 מי יודע. 13 אני יודע. 13 מדיה, 12 שבט, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 עוד שני לוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. חג שמח.